אני רוצה להראות לכם היום החלפת פלנג' עם גוף חימום ותרמוסטט עקב תקלה שנוצרה על ידי נראה גוף חימום מלא אבנית, כמו שרואים פה למטה, הקצר הוא פה. הפלסטיק הזה זה החמם המהיר, ופה זה התם. אנחנו כמובן נחליף עוד דבר אחד, הצלחת הזאת זה מה שנקרא הפלנג'. אנחנו נחליף פלנג' חדש. כשאינסטלטור אומר שהוא מחליף פלנג', הוא מתכוון שהוא מחליף לא רק לצלחת, הוא מתכוון שהוא מחליף את הגוף חימום ואת התרמוסטט, שזה התרמוסטט. התקלות הכי נפוצות בדוד חשמל ודוד שמש זה גוף החימום שמתמלא באבנית, שיוצר שכבה נורא עבה מסביב לגוף חימום ומונע מהגוף חימום לחמם כמו שצריך. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחליף את הכל חדש, ננקה את הדוד מבפנים מכל שאריות האבנית והכל יהיה בסדר. זה מומלץ לעשות אחת לשנתיים בבתים שיודעים מראש שיש להם אבנית או שאין מסנן נגד אבנית בכניסה לבית. זה כמובן התם החדש, וזה החמם החדש שאנחנו